טוב, שלום לכולם. אנחנו נרגשים ומתכבדים לארח אתכם הערב בקריה האקדמית אונו. זמן קצר אחרי שנפטר הפילוסוף המפורסם ג'ון רולס בשנת 2002, פגשתי את יעקב, לא זכיתי להרבה פגישות, אבל את הפגישה הזאת אני זוכר, ופגשתי אותו כשביד שלו מופיע הספר Theory of Justice, הספר של ג'ון רולס, ומה שהוא אמר, לכל מי שכמובן שמח לשמוע, זה שזה מאותם ספרים שאתה מתחיל לקרוא ואתה נשאב פנימה, ואתה זוכה לאיזה שאר רוח שאי אפשר להפסיק לקרוא. נזכרתי בסיפור הזה בשבוע שעבר, שהספר הזה, ספר יעקב ויינרוט, הגיע לידיי, והבנתי מה זה אותו שאר רוח שיש, מה זה אותה, איך נשאבים לתוך הספר, וביליתי את סוף השבוע האחרון בקריאה מעמיקה של הספר, וזאת באמת הזדמנות להודות לאורחים ולכל מי שלקח חלק במלאכה על העבודה המצוינת שעשיתם. כשקוראים בספר את הדברים שנאמרים לזכרו של יעקב, אז מצטיירת הדמות לעתים כדמות של ניגודים שחי בעולמות מנוגדים ברמה האישית, ברמה המקצועית, ולעתים הדמות מתוארת כגשר בין העולמות. והדברים מתקשרים גם לנושא שיעמוד במרכז הדיון שצפוי לנו הערב, מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. החברה הישראלית צריכה לקבל הכרעה על התוכן שיוצקים לערכים האלה. אם יוצקים לערכים האלה תוכן של עולמות מנוגדים, מעין מסלול של התגוששות, או שהחברה מצליחה, שאנחנו, חברה ישראלית מצליחה, להפוך את המפגש של הערכים האלה לגשר בין העולמות. בספר שלפנינו יש ביטוי למגוון דעות בנושא, כמובן שאין קונסנזוס. הנקודה שחשוב להזכיר שבספר יש התייחסות גם למהות, גם לפרוצדורה ואולי לדיון על המישור הנורמטיבי המתאים שבו החברה הישראלית צריכה לקיים את השיח הזה. אני חושב שהספר הזה, ספר יעקב ויינרוט, זה אחד מאותם ספרים שצריך שיהיו בתרמיל של כל משפטן, עורך דין ושופט. דמותו של יעקב היא מגדלור לכל סטודנט למשפטים, ולא רק בקמפוסים החרדיים, לא רק סטודנטים חרדים, אלא כל סטודנט, ואני גאה על כך שהפקולטה למשפטים בקריה האקדמית אונו זכתה להיות האכסניה על הספר הזה. אז שיהיה לכולנו ערב מועיל, דיון מענה, ותודה רבה לכולם.